אנחנו במאמרי הסולם, חלק ב', מאמר נון וב, שיעור רביעי, דרך התיקון לקליפת נוגה. למדנו בשיעור הקודם, שמחמת שאדם לא מעיין היטב בעבודתו, מה זה לעיין היטב? לכוון אותה נכון. צריך לעיין היטב שיהיה בלתי להשם בלבדו. דהיינו שעבודה תהיה להשם. אם היה מעיין כך, לא היה יוצא לבית הקברות, כך קורא לזה, לבית הקברות של שלוש קליפות הטמאות שנקראות ענן גדול אורח שרה ויש מתלקחת. לכאורה אין ברירה אלא להתעסק עם עולם הזה, אז צריך לעבוד, אבל רק לשארו הקרוב. זה אומר, כמו שמוזר לנפש לא יטמע בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו. קליפת נוגה חייב, אבל רק להשם לבדו. כי אם לא, אז הוא מתחבר לגמל הקליפות הטמאות, ואומר שיקבל ריח רע. ממה? ריח רע של גמל הקליפות, של הגשמיות. אז אם אתה פועל את הקליפת נוג רק לשערו הקרוב בנו, כי אין ברירה, ואתה אומר אין ברירה, אז אני מתעסק עם הגשמיות. לא, טוב, אני אתעסק קצת עם הרוחניות, כי אין ברירה, צריך קצת שיהיה לרוח, לא ככה. בגלל שאין ברירה, אז אני מתעסק בגשמיות רק מה שאני חייב, מה שאני חייב אליי, אבל השאר אני מתעסק ברוחניות. כי אם לא, אתה תתחבר לגמל הקליפות הטמאות. ויהיה לך ריח רע של הגשמיות. מה זה ריח רע? כל הרוחניות שלך תהיה דווקא למשוך הקור למקום לא אמיתי ולא נכון. והאמת שכוונותה הייתה, להוכיח את הטמאים האלה, אנחנו קוראים במוצא דיזיין. שכוונתו הייתה להוכיח את הטמאים האלה ולהקותם על קודקודם. כי כבר נראו בעיניו כמתים. או ככסם קטן יחשבו לו. אבל לא ידע כבר, לא ידע כי כבר התחללה קדושתו. וכוחו ואור עיניו לא היו איתו. על כן נעשו למורדי אור כידוע, וגורש מגן עדן. מה הכוונה? בהתחלה, ההתעסקות בתומה, או ההתעסקות בגשמיות, או בשלו לשמה, נראית לו דבר קטן ככיסם. והוא מוזר, וצריך להיזהר שלא אומר לו טול כסם מבין עיניך. אם אומר לו טול כסם מבין עיניך, יאמר לו טול קורה מבין עיניך. זה לא כסם, זה קורה. אתה רואה את זה בהתחלה ככסם. אחר כך עובר עבירה ושונה בה, נעשית לו כיתר, ואחר כך יהיה לך מאוד קשה להסיר את זה. זה בהתחלה, איך לפעמים רואים ילדים ממש בני 17-18 מתחילים לעשן. לפעמים אפילו יותר מוקדם. ואומרים, לא, אם אני רוצה, אני מפסיק בכאן, לא בעיה. ואחר כך, כדי להפסיק, הם צריכים לעבור מסכת של איסורים. אותו דבר בחטאים. וזה הסוד שמתחילה היה גופו של אדם הראשון בסוד כותנות אור, עם א'. סוד קדושה נשגבה באמונה שלמה. בכוח אור האמונה הזה, היה בה בתמידות לתקן את כל דלת הקליפות. אמר, יש לי אור כזה גדול, אני יכול להתעסק ביותר גם בדברים שהם קשים לכאורה, גם בגימל הקליפות הטמאות. ענן גדול, רוח שערה ויש מתלקחת. עד שחילק מהם הנוגה שייך לקדושה, שזה חיותם. ולכן קראת את הקליפות, נחרטו ומתו, והתבוננת על מקומו ואיננו. ככה צריך לעשות עם ג' הקליפות הטמאות, אתה מתעסק עם קליפת נוגה לטובת השם לבדו, ואז ממילא אתה לא מרגיש חיות יותר בדברים שהיית רגיל אליהם. אתה אומר, בשבילי לשבת במסעדה
ולפתוח שולחן עם איזשהו כוסית ויסקי, זה הדבר, זה החיים. אתה מתחיל להתעסק בתורה, מתחיל להתעסק ברוחניות, בהשפעה, בכלל, פתאום זה, הטעם בזה נגמר לך. אומר, מה? זה לא, כבר אין לך חשק לזה. אומר, ככה צריך להיות. ככה קראת את הקוצים מן היער, התעסק ברוחניות האדם הראשון. שזה היה הכוח של כותנות האור שהיו בו, שכולו היה מבחינת השפעה. עכשיו צריך להקיש את זה אלינו, זה לא סיפור מה היה האדם הראשון. יש בנו צד שנקרא האדם הראשון, שהיה עוד לפני מציאות של גן, של חטא הדעת, שהוא היה בנוי מרפח ניצוצין שכולם בקדושה. היה לו לבוש שנקרא ציפורן. והיה לו קטנות אור. ברגע שעבד וסיכל את הקוצים מהגן, סיכל את האבנים וקראת את הקוצים, הוריד את כל התאומה, אבל איך הוא הוריד אותה? הוא לא נלחם בתאומה. מה הוא עשה? הוא נהנה מאוד מהקדושה, מצוין יופי. הוא נהנה מאוד מהקדושה, אבל אי אפשר ליהנות ממשהו אם לא מאוד מחשיבים אותו. אי אפשר להחשיב משהו אם לא מתעסקים איתו. אי אפשר להתעסק עם משהו אם לא מפרסמים אותו לדבר טוב, ולא טוב לגוף. כי לא צריך לעבוד בשכר ועונש. כי אם אתה עובד בשכר ועונש, אומר בעל הסולם, בסוף זה יהיה נגדך. כל מה שנכתב כשכר ועונש, אומר זה רק משלים, זה אגדות לילדים, לקטנים ונשים. ולאט לאט צריך לספר להם את הרז הזה, לאט לאט, שלמה אתה צריך לעבוד בגין דיורה ושליט. יש דבר גדול, יש דבר אמיתי, אני רוצה לעבוד כי זה דבר אמיתי. אבל, מה בכל זאת קרה לו? לאדם הראשון. אז אם הוא עבד כל כך יפה, ואם אנחנו נעבוד עם צד האדם הראשון שבאנו, אז מה הבעיה? אז הוא אומר, מתוך שלא נגדק כראוי לעשות עבודתו, להשם לבדו, והיה נמשך גם אחר תאוותו, כמו שכתוב, והם היו תאווה לעיניים. על כן משכו אותם לגבולם התמה. מי? גמל הקליפות התמאות. אז התחלל מקדושתו ואורו, ונעשה גופו בסוד קוטנות אור, אור עם עין, סוד קליפת נוגה, ועל כן, ג' הקליפות התמאות התאחזו בו. מה זה נקרא שהקליפה מתאחזת באדם? היא יונקת ממנו את החיות, ואומרת לו, החיות שיש לך, וככה היא נותנת לו לחשוב, התענוג שיש לך, המשמעות שלך בחיים, הגדילה שלך, תהיה אם יהיה לך את הדברים החיצוניים האלה. וזה פלא, היא כל כך חזקה הקליפה, שאדם הולך, לוקח את הג' הקליפות, רואה שזה לא טוב לו, הוא אומר, אבל לא, הפעם זה יהיה טוב. כמו מהמר, הפעם אני יצליח. הפעם יהיה לי טוב. לא, אני צריך רק קצת מזה. ואתה רואה שאתה תמיד אומר, אני אקח קצת מזה, ואתה יורד לזה עוד יותר ועוד יותר. אז למה אתה ממשיך עם זה? וכי אתה לא נהנה מספיק מהקדושה. ומה לעשות? אתה צודק, אני מסכים לרעיון. אם אני אהנה מהקדושה, אז אני לא אצטרך לבוא למקום אחר, אבל לא נהנה מהקדושה, מה לעשות? אני בא, אני יושב, אני מנסה ללמוד. לא, זה לא, לא מהיר לי. זה נחמד, דברים נחמדים. לא, לא, כשאני באמת לומד, אני משיג מזה, אבל לא מרגיש שיש לי חשק לזה. תן לי חשק לראות עכשיו סרט, אני נהנה יותר. ואני רואה, אני מוכן לשבת שעתיים להשקיע בלראות סרט, אבל להשקיע עכשיו שעתיים בלימוד, אין לי כוח. אין לי כוח, מה, אני סתם מזייף. אז מה לעשות? תשובה, אתה חייב בהתחלה לפעול בכוח של כפייה. אתה צריך לכפות על הגוף, להגיד, אני לא מוכן ליהנות מזה. להתחיל לדבר לשון הרע על הגשמיות, לפרסם אותה כדבר רע ולהימנע מלהתעסק איתה. ברגע שאתה מתעסק איתה ואתה משקיע בגשמיות או ברצונות הפרטיים שלך יותר מדי, אז אתה אוהב אותם. אדם שמשקיע במשהו, אוהב אותו. אם תשקיע כל היום בטלפון שלך שיהיה יפה, אז תקנה מגן כזה ומגן אחר, ויהיה לו צורה כזאת וצורה... זה מה שיעניין אותך. תראו כמה אופנה תופסת מקום מאוד מרכזי, ולא רק אצל החילונים. גם אצל שומרי תורה מצוות. למה כל כך?
כי נשרש בראש, אם יהיה לי את הבגדים האלה, אז אני אהיה יותר טוב, יותר יפה, יותר נחשב. ואתה יודע שזה לא ככה, אנחנו יודעים שזה לא ככה, ובכל זאת מרגישים אין כוח. קונים בגדים בצורה כל כך נרחבת, אולי גם כי הם זולים, אבל גם בגדים מאוד יקרים אנשים קונים. אז כשמתעסקים במשהו הרבה ומשקיעים בו, אז אוהבים אותו. אז כמו שאנחנו אומרים שאם אתה רוצה להשיג משהו, תעשה שלושה דברים. איזה שלושה דברים? לפרסם, לשלם, וכשמגיע האור, דהיינו התענוג, לוותר עליו כסיבה. לא עשיתי את זה בגלל התענוג. אז תעשה הפוך לעניינים הפרטיים. במקום לפרסם, דבר על זה לשון הרע. תפרסם פרסום שלילי עליו. תגיד כמה זה רע, התענוג מהפרטיות. דבר שני, במקום, כמו שאמרנו, מצד הטוב להשקיע בזה, מה תעשה? תברח מההשקעה בזה, אל תתעסק עם זה, אל תיגע בזה, אל תשלם על זה, אל תיתן לזה כלום, אל תיתן לזה זמן. אבל אני אוהב את זה, נכון? זה פה אתה צריך לכפות על עצמך, לא להתעסק בזה. וכשלא יגיע האור, אל תגיד שזה, או אפילו כשיגיע האור ותהנה מהקדושה, אז אל תגיד זה משתלם. הנה, עכשיו אני נהנה מהקדושה, לא בגלל שזה משתלם, בגלל שזה אמת. למה? כי יצר האור מאוד ערמומי. אומר, הנה, תהנה מהקדושה, אתה רואה? תגיד, היה כדאי, כדאי אור, נכון? כדאי אור בקדושה? נכון, נהנית עם החברים? נכון, ענה זה דבר טוב? מה אני אתן לך גם ענה? לא לדבר בלי מיקרופון. וזה עניין באור הצדיקים כאור נוגה. דהיינו לאחר החטא, נמסר כל התיקון לצדיקים בסוד וצדקתו עומדת לעד. מפרש דרך תיקונם שהם עושים דרכם, ומעמידים את עצמם בקדושה בסוד אותו האור שנגלה על ידי הנוגה כנל. ואז בריחוק מקום יופיע כוח קדושתה, קדושת אורם לחוץ למקום הנוגה. ודרך זה מתעלה הנוגה לאט לאט, הולך ואור עד נכון היום. דיינו עד גמר תיקון, שהוא נקרא נכון היום, ואבן ודוק, ככה עושים את התיקון. על ידי הצדיקים. על ידי הצדיק שבכל אחד ואחד. איך הוא מתקן? מעמידים עצמם בקדושה. בלתי להשם לבדו, זאת עבודתם. לא עובדים לעצמם. כי אז, ונוגה קור תבלהם, איך כתוב יוני? כי בדרך הנעל יתוקן הנוגה. מה צריך לתקן בנוגה? צריך לבטל את קליפת נוגה? לא. צריך לפעול לצד הטוב שבה. כי אם אתה פועל לצד הטוב שבה, מה זה הנוגה? המידות של האדם. תפעל אותם בצורה טובה. ויחזור לבחינת אור ממש. עכשיו, אם אתה אומר, אני פועל עם מידות טובות, אבל למי אתה פועל את המידות הטובות האלה? השאלה היא לא אם אתה פועל את המידות הטובות שלך. לא אם אתה שלב. לא אם אתה לא עצבני. אם אתה שלב בשביל השם. אם לא, זה עצמו ילך לקליפות אחר כך. עבודת המידות עושים גם הגויים. גם בהמות יש להם מידות טובות, או מידות רעות, יש גם בהמות עם מידות טובות. סתם רק עבודת המידות, זה לא עבודת השם. עבודת המידות להשם, כדי להחזיק את הקשר עם השם, כי זה כלי להחזיק את המצוות שבין אדם למקום, אז זה עבודה נכונה. כי בדרך הנה יתוקן הנוגה ויחזור לבחינת אור ממש. שאז האור הזה יבלע את ג' הקליפות הנ"ל, ולא תהיה להם תקומה עוד. כי יבולע דרכם לנצח. כי דרכם של הקליפות הוא מוות. אתה רואה שזה מביא אותך לעצבנות, לדיכאון. אדם שתאב למשהו, מסגרת פשוטה לא יכול לעשות לעצמו. כי אתה בא כל הזמן מושך את אותו, ואומר, לא, החלטתי, אבל זה מושך אותי. החלטתי, אבל זה מושך אותי. לא עומד בהחלטות. ונמצא, דרך התיקון לאחר החטא בדלת מדרגות, מניצוצי חיות הג' קליפות, התגלה נוגה. והנוגה התעלה להיות אור קדושה ממש. זה סוד יברכה השם מציון. מי זה ציון?
הנקודה הפנימית מהפנימיות. ירושלים זה חיצון. אסור לעורר את ירושלים לפני שהתגדלנו בנקודה הפנימית. כמו שאנשים רוצים לשבת על הר הבית לפני שפנימיות התורה התגלתה בעולם. איך יכול להיות? איך יכול להיות שירצו את ירושלים לפני שמגיעים לציון? ירושלים בלי ציון היא חורבן. ירושלים בלי ציון היא רק מלחמות. איך בכלל אפשר שיגורו אנשים לא דתיים בירושלים? זה סוד יברכה השם מציון, אחר כך הורה בטוב ירושלים. אם לא, אתה לא תראה בטוב ירושלים. באותו מקום שהיום התחילה, מוציאים מבחינת חול המועד, באותו מקום ממש, מביקים אתה, מבחינת אור דקדושה, זה שבת ויום טוב. באותו מקום, ששואב והכסיל, את מלוא יבלתו, משם שואב חכם, את מלוא חוכמתו. ולכן צריך לראות, שיש סדר בתיקון, ופה כל מה שאומר לנו, תראו, אתם רוצים לתקן קליפת נוגה, קליפת נוגה חשובה, כל מה שאתה צריך לעשות, לחיות את המידות הטובות שלך, להשם. זהו, זה מה צריך לעשות. ממילא ירדו התאוות האחרות. כמובן, אתה צריך לא להתעסק איתם יותר מדי. להתעסק בקדושה, בלימוד, באהבת חברים, בדרך תורה, בהשפעה לזולת, מטעם שהשם אמר, בתורה ומצוות, שתעסק עם זה, ממילא כבר לא ילך אחרי שכל הדברים האחרים. עד כאן היום, תודה רבה.